אז אנחנו בפרשת בשלח, זה פרשיות של יציאת מצרים, קריאת ים סוף, וצריך לחזור על היסודות, היסודות ה... כל שנה קוראים את זה מחדש, וכל שנה צריכים ללמוד את זה מחדש. בשירה מוצאים דבר מעניין. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם. ואמרו לאמור, השירה להשם כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה וים. ההתייחסות לבורא עולם, זה לא כאילו מדברים אליו, כאילו הוא פה, אלא כאילו מקום אחר. בורא עולם, הוא רמה בים. השם יש מלחמה, השם שמו, לא שמחה, שמו. מרכבות פרעה וחילו, ירה בים. באמצע השירה זה מתהפך. תאומות יחסיומו, ירדו במצולות כמו אבן, ומשם והלאה מדברים על בורא עולם כאילו הוא נמצא פה. ימינך השם נדרי בכוח, לא אומרים ימינו, ימין השם, ימינך השם. ימינך השם תרץ אויב, וברוב גאונך תארוס קמך, תשלח ארונך יאכלה מוקקש. מדברים אל בורא עולם כאילו הוא נוכח. ככה כל השירה. וברוח אפיך נרמו מים, ניצבו כמונד נוזלים. נשפת ברוחך, כי שמו ים. נטית ימינך, תבלו ים הארץ. נחית בחסדך. עמזו גאלת, נהלת. כל המילים כאילו מדברים בורא עולם כאילו הוא פה. השירה לא התחילה ככה. תחילת השירה זה... לא אומרים רמיתה, רמה בים, הוא לא נוכח. שירה משנה את הלשון שלה, דבר שצריכים לשים לב אליו. כדי להבין את הדבר הזה, בעצם פה נמצא היסוד, היסוד של יציאת מצרים. וזו סוגיה שצריך ללמוד אותה. אמר רבא בר חנינא סבא משמי דרב, כל שלא אמר אמת ויציב שחרית, אמת ואמונה ערבית, לא יצא ידי חובתו. אנחנו יודעים, יש לנו מצווה של תפילה. תפילה זה תפילת 18. יש לנו עוד מצווה. מצווה של קריאת שמע, בשוכבך ובקומך, בבוקר, בלילה. צריך לקרוא קריאת שמע. לקריאת שמע, חז"ל תקנו לנו ברכות קריאת שמע. בשחר מברך שתיים לפניה ואחת לאחריה. יוצר המאורות ואהבת עולם לפני שמע ישראל. אחרי שמע ישראל, גאל ישראל. בלילה מברך שניים לפניה ושניים לאחריה. המעריב ערבים ואהבת עולם לפני קריאת שמע ואחרי קריאת שמע. גאל ישראל ואשכיבנו. ויש מצווה להסמיך גאולה לתפילה, ואנחנו מצמידים את גאל ישראל לתפילה 18. אבל זה שתי מצוות שונות. קריאת שמע וברכותיה ותפילה. בגמרא, רבא בר חנינא סבא אומר בשמו של רב, שמי שלא אמר אמת ויציב בבוקר ואמת מאמונה בלילה, לא יצא ידי חובה. לא יצא ידי חובה של מה? אז רש"י במקום מסביר, הוא לא יצא ידי חובת קריאת שמע. קריאת שמע זה ביחד עם אמת ואמונה, אמת ויציב. זה הולך ביחד. מי שלא אומר את זה, לא יצא ידי חובה. ורש"י אומר את ההבחנה. מה ההבדל בין בבוקר האמת ויציב ונכון וקיים, לבין הערב שאומרים אמת ואמונה? מה ההבדל? אומר רש"י, ברכת אמת ויציב כולה על חסד שעשה עם אבותינו, שהוציאם ממצרים, בקע להם את הים והעבירם. זה מה שהיה, ויציב ונכון וקיים, כל מה שהיה. וברכת אמת ואמונה מדבר באף על העתידות שאנו מצפים שיקיים לנו הבטחתו. באמונה כל זאת וקיים עלינו, אנחנו מאמינים שכל מה שיעבור, על הדברים שיהיו, מצפים שיקיים לנו הבטחתו ואמונתו לגאלנו מיד מלאכים ומיד העריצים ולשום נפשנו בחיים ולהדריכנו על במות אויבינו. כל אלה הניסים התדירים תדיר, כל הניסים שאנחנו צריכים אותם עד שיבוא המשיח, עד ביד גואל צדק. אז אמת ואמונה מדבר על מה שיהיה, אמת ויציב עליו זה מה שהיה. ואם תשימו לב, אנחנו מסיימים את קריאת שמע, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, מזכירים את יציאת מצרים בקריאת שמע. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים.
להיות לכם לאלוקים, אני השם אלוקיכם. ואז מגיעה המילה אמת. בבוקר ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב, על הראשונים ועל האחרונים, עזרת אבותינו, אתר מעולם, מגן ומושיע, לבניהם אחריהם וכל דור ודור, מצרים גאלתנו, בית עבדים בית איתנו, מדברים מה שהיה. ואנחנו מסיימים משה ובני ישראל לכאן, ושירה ושמחה רבה, ואמרו כולם צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ובדכן אומרך יהודה וישראל. אנחנו מבקשים גאולה. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל. בלילה לא אומרים ככה. בלילה התפילה היא אחרת. ואמונה כל זאת וקיים עלינו, הוא השם אלוקנו ואין זולתו. ואנחנו ישראל עמו. הפודינו מיד מלאכים, מלכנו הגאלנו מקו כל העריצים, וכאן יש תיאור של כל הדברים הגדולים, הפנטסטיים שהיה לנו. אבל יש דברים שקצת קשה להבין אותם. המדריכנו על במות אויבינו, וירם קרננו על כל שונאינו, זה עדיין לא יתקיים. זה כל ההבטחות שאנחנו מצפים שיתקיימו. ואנחנו מסיימים, ונאמר כי פדה השם את יעקב. כי פדה השם את יעקב. הוא גאלו מיד חזק ממנו. אנחנו מתפעלים על מה שהשם כבר פדה את יעקב. עוד לא נבדנו. הגאולה עוד לא הייתה. בוא תיקח את זה. זה בשבילך. ההבדל בין התפילה בבוקר לתפילה בערב, בבוקר אנחנו מבקשים, אנחנו רוצים שהשם יגאל אותנו, יגאל אותנו בבוקר. בלילה אנחנו מדברים שכבר השם כאילו כבר גאל אותנו, כי פדה השם את יעקב, הוא גאלו מיד חזק ממנו. עוד לא נגאלנו, הגאולה עוד לא הייתה. בתור השם הגאולה תהיה, היא עדיין לא הייתה. אבל אתם שמים למה יש בתפילת הבוקר ובתפילת הערב? יש פה הבחנה ברורה, סוג אחר של תפילה. בבוקר צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, עובדכן אומרך, אנחנו רוצים את הגאולה. בלילה כבר כאילו כבר היא הייתה. כי פדה השם את יעקב, הוא גאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה השם, גאל ישראל, כבר נגמר הסיפור. מה קורה פה? על מה אנחנו מדברים? המדרש, כשהוא מביא על פרשת וירא, וירא אל אברהם, אל יצחק וליעקב בכל שקי, ושמי השם לא נודעתי להם. אז המדרש מביא, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, חבל על דאבדין ולא משתכחין. הרי כמה פעמים נגליתי על אברהם, יצחק ויעקב, ולא יראו אחר מידותיי. אל אברהם, יצחק ויעקב, אומר הקדוש ברוך הוא, נגליתי אליהם, והם אף פעם לא יראו, לא, מה שאמרתי להם קיבלו. הם אף פעם לא ירערו על זה. אמרתי לאברהם, קום יתלך בארץ. אברהם אבינו אמרתי לו, תתקבל את ארץ ישראל. לך, לך לארץ ישראל. ביקש מקום לקבור שרה. מקום קבורה זה הדבר הכי מינימלי שאדם מבקש, שאדם רוצה. מקום לקבור. ביקש מקום לקבור את שרה. ולא היה לו. לא היה לו איפה לקבור אותה. הקדוש ברוך הוא הבטיח לו את כל ארץ ישראל שיהיה לו. מקום לקבור את אשתו אין לו. עכשיו אתם יודעים, מצב שהאדם רוצה לקבור את האדם הכי קרוב לו, זה אדם מצב נפשי מאוד קשה, זה לא זמן לשחק. אין לו מקום לקבור. ביקש מקום לקבור שרה ולא מצאת שקנה ב-400 שקל כסף, ולא ערער אחר מידותיי. קיבל את זה. אמרתי ליצחק, גור בארץ הזאת. כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האל. אברהם, הקדוש ברוך הוא מצנתן ליצחק, צ'ק פתוח. גור בארץ, קבל את הכל, אתה, זרעך את כל הארץ. ביקש מים לשתות ולא מצא. מצא מים. אי אפשר לחיות בלי מים. אדם תוך יום, יומיים בלי מים, אדם מת. הקדוש ברוך הוא מבטיח לו את כל הארץ, מים אין לו.
שנאמר ויריבו רואה גררים ורואה יצחק למור לנו המים. מים לא נתנו להם. לא צריכים להריב על זה. לא ירר אחר מידותיי. אמרתי ליעקב, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה. ביקש מקום לנטוע או לא, הוא חזר מלבן, רוצה לשים את האוהל שלו באיזה מקום. בית, דברים מינימליים. ולא מצאת שקנה במאה כסיתה ולא ירר אחר מידותיי. היה צריך לקנות. לקנות שטח לשים את האוהל שלו. כל הארץ לא כמבטיח לו. אין לו מקום לשים את האוהל. לאברהם אין מקום לקבורה, ליצחק אין מים לשתות, ליעקב אין איפה לשים את הבית שלו. לשלושתם הקדוש ברוך הוא יבטח את הארץ, לכל אחד בפני עצמו. עוד הבטחה, עוד הבטחה, והדברים לא מתקיימים, לא רק שהם לא מתקיימים, הכל זורם הפוך. דברים הכי מינימליים לא היה להם. זה ניסיונות שלנו אין אותם. ברוך השם, מי שרוצה לקבור יש איפה, מי שרוצה לגור יש איפה, מי שרוצה לשתות, פותח את הברז, יש מים בברז. לעבוד זה לא היה, ולהם הבטיחו. והם לא יראו אחר מידותם של הקדוש ברוך הוא. האבות התייחדו במידה של האמונה. מה זה האמונה הזאת? מה זה אמונה? אמונה זה אומר שכשהקדוש ברוך הוא מבטיח לבן אדם משהו, ואדם בוטח בבורא עולם, אז זה לא משנה עכשיו המציאות אם יש או אין. זה כאילו נמצא. זה להישען על בורא עולם ברמה הכי גבוהה שיש. זה פה. זה נכון, אנחנו עושים כל מיני השתדלויות, הולכים, חוזרים, באים, שואלים, מתקשרים ועושים. אדם שיש לו מידה של אמונה, הוא נשען על בורא עולם. מה זה נשען? הוא תלוי בבורא עולם. תלוי בבורא עולם. אנחנו כמו קשורים בחבל, תלויים על חבל. אנחנו לא עומדים על הרגליים, אנחנו תלויים. מי מחזיק את החבל שלא ניפול? בורא עולם. שם אנחנו נמצאים. כשאדם מרגיש שהוא בתוך היד, בתוך הכף יד של בורא עולם, אין לו שום בעיה. הוא לא מפחד מכלום. יש קשיים, יש טרדות, יש דברים. זה באמת המון קושיות. איפה בורא עולם? איפה בורא עולם? אבל אדם שמאמין בבורא עולם, הוא עטוף כולו. הוא לא מרגיש, הוא לא רואה. לא ירערו אחר מידותיי. זה לא משנה מה היה להם. לאחד אין איפה לקבור את אשתו, לאחד אין מים לשתות, לשלישי אין איפה לשים את האוהל. אבל הבטיחו לו. באמת שאלות טובות. שאלות, ניסיונות, קושיות. זה לא משנה את התפיסה. בתפיסה הם נשענים על בורא עולם. רק זה מה שיש. אמונה מוחלטת. זה מה שאמר, כן, אמרנו את המדרש הזה המון פעמים. אמר רבי יהושע בן קורחה על הפסוק, אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם. בהי ברעם זה באותיות באברהם, בשביל אברהם. בשביל מי בורא עולם בורא את העולם? בשביל אברהם. למה לאברהם? כי אברהם זה היחיד שנשען כולו על בורא עולם, אז מגיע לו העולם. כל מי שחושב שהוא והוא והוא והוא, לא מגיע לעולם. בורא עולם למה שייתן לו משהו? אברהם אבינו שהוא כל כולו נשען על בורא עולם. המציאות בכלל לא מדברת אליו. הוא חי בהבטחות, כאילו הכל קיים. אין לו איפה לקבור את אשתו, הוא לא מערר, זאת אומרת, הארץ שלי. אבל זה לא שלך, אין לך איפה לקבור את אשתך, אין לך. ליצחק אבינו, מבטיחים לו את הארץ, אין לו מים לשתות. רבים איתו על מים. מבחינתו הארץ שלו. הוא מאמין לבורא עולם. כוח של אמונה. אצלנו אמונה זה כמו דבר שכלי כזה. כשואלים אדם, אתה מאמין, לא מאמין. אז מה זה השאלה אם הוא מאמין או לא? אם הוא מאמין שיש בורא לעולם. זה לא המושג הנכון של אמונה. אמונה זה להישען על בורא עולם. אברהם אבינו כשהקדוש ברוך הוא, כן, בשיר השירים, מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? אם חומה היא, נבנה עליה תירת כסף. אומר המדרש, אם חומה היא, מי זה אחותינו? זה אברהם אבינו. ביום שידובר בה, ביום שנמרוד ישליך אותו לכבשן האש. הקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם אבינו, אומר לו, אני בורא עולם. התוצאה מהקשר עם בורא עולם זה שרוצים להרוג את אברהם אבינו וזרוקים אותו לכבשן האש. מה יעשו עם אברהם אבינו? מה נעשה עם אחותו? מה יהיה איתה ביום שידובר בה? אם חומה היא, אומר בורא עולם, זה אברהם. אמר הקדוש ברוך הוא, אם העמידו דברים כחומה, אם אצלו, הקשר שלו אליי, זה כמו חומה, בטון, לא זז, נבנה עליה עתירת כסף. נצילנו ונבנה אותו בעולם. כסף זה ביטוי למה שאדם נחשף אליו. להיות זה שכל העולם נשען עליו. אומר בורא עולם, בוא נבדוק אותו. אם חומה הוא,
אז את מה שהוא נחשף הוא יקבל. כל העולם יש לו. אברהם, אב המון גויים, הכל, הוא אבא של, אבא של הכל. ועם דלת ינצרו עליה לוח ארז. מה זה עם דלת? עם דל וממצוות, הוא מטלטל מעשיו כדלת. דלת הרי זה חלק מהקיר של הבית. הרי למה עושים דלת? שסוגרים אותה, אין להיכנס, כמו קיר. אבל בשונה מהקיר שלא זז, הדלת היא כל הזמן, יש לה ציר, נפתחת ונסגרת, נפתחת ונסגרת. פעם סגור, פעם פתוח. כשאנחנו באים לבן אדם, גם בסלנג, בעברית פשוטה, אומרים לו, תגיד לי אם הוא רציני או לא, אומרים לו, אתה סגור על זה? או שאתה כמו דלת, סגור, פתוח, פעם כן, פעם לא, פעם אולי, פעם בערך. אם חומה היא, זה קיר, זה בטון, נבנה עליה תירת כסף. ואם דלת היא, אם דל הוא, דל במצוות, לא חזק עם בורא עולם, הקשר, כן? מצוות זה בלשון צוותא, להיות קשור לבורא עולם. על ידי המצוות אנחנו נקשרים לבורא עולם. אם דל הוא במצוות, מטלטל מעשיו כדלת, פעם כן, פעם לא, כמו דלת שנפתחת נסגרת. נצור עליה לוח ארז, לא תירת כסף. נעשה זה לוח, צורה על לוח ארז. מה זה צורה? חריטה על העץ, צורות יפות בעץ. זה מאוד יפה. אבל מה צורה זו אינה מתקיימת אלא לשעה אחת? עץ מתבלה, הצורות האלה, קשקושים על העץ, זה לא מחזיק. זה לא תירת כסף. כך איני מתקיים עליו אלא לשעה אחת. אולי יהיה לו הצלחה קצת, פה, שם, אבל זה לא יהיה לו אורך זמן. אמר אברהם, אני חומה. בשדי כמגדלות. אני חומה, אמר אברהם לפני הקדוש ברוך הוא. אני חומה, אני חומה. אני חומה, אני חזק. אמונה בבורא עולם זה אדם שנמצא בתוך כבשן האש, והוא מרגיש שהוא לא שם, הוא אצל בורא עולם. אנחנו הרי, בעבודת השם שלנו, כל אחד יכול להרגיש את זה על עצמו. חז"ל אומרים, החש בראשו יעסוק בתורה. מה אנחנו עושים ברגע כשמתחיל לקרוב לנו הראש? הדבר הראשון שאנחנו מפסיקים לדעת לעשות זה ללמוד תורה. לא, לא יוכל, אני כואב לי הראש. כואב לי הראש, לא, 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 לא. אברהם אבינו זה לא ככה, אברהם אבינו זה קשר, קשר. ההפך, כל דבר שמגיע זה איזשהו ניסיון, קל או קשה, לבדוק את רמת הקשר. זה 10 ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו. הניסיון הראשון זה הניסיון של האור כסדים, להרוג אותו. אחר כך, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, כי ביצחק יקרא לך זרע. הזרע שלך זה מיצחק, כל השאר לא שווה. יצחק, יצחק. הניסיון העקדה, הניסיון האחרון, כך נעת בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק. ועלה הוא שם לעולה. אבל אמרת לי, כי ביצחק קרא לך זרע. הניסיון העשירי, הפינלי של כל 10 הניסיונות, זה היה בורא עולם מבטיח לאברהם עתיד מיצחק, זה לקחת את העתיד ולהרוג אותו. זה היה הניסיון. זה לא להרוג ילד, זה להרוג את העתיד של אברהם אבינו. זה הרבה יותר מזה. ניסיון קשה מאוד. הראשון והאחרון, הניסיון הראשון זה להרוג אותו, הניסיון האחרון זה להרוג את העתיד שלו. כי ביצחק, רק יצחק, אין משהו אחר, רק יצחק. קח את זה ותהרוג אותו. קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת. ועלה הוא שם לעולה. תקריב אותו. ניסיון קשה מאוד. ועל זה, כן, נחמיה אומר, ומצאת את לבבו נאמן לפניך. דיברנו על זה המון פעמים. מה זה המושג נאמן? על אדם נאמן אפשר לסמוך. מה זה לסמוך? להיסמך. להיסמך. אם יש סולם רעוע, אני לא עולה עליו, אני יכול ליפול. אני לא אשען את כל המשקל גוף שלי על ענף שיכול ליפול. על מי אני יכול לסמוך, להיסמך? רק על מישהו נאמן. שאני יודע שאת החיים שלי אני יכול לשים עליו. אדם נאמן, נאמנות, נאמנות זה בעצם המילה המקבילה ללסמוך. אפשר לסמוך עליו, אדם נאמן, נאמן. אנחנו לא מאמינים לאנשים, אבל 10 שקלים תיתן למישהו ככה, 100 שקל, נו, 1,000, כבר עושים שטר, 2,000, 10,000, מיליון, כבר עם משכונים, עניינים. אנחנו לא מאמינים. מה אתה דואג? הוא יחזיר. לא יודע. אמונה זה לא יחסיות. בסך הכל אני די סומך על בורא עולם. אני משתדל להסתדר לבד, אבל זה לא נקרא להאמין. להאמין זה את כל המציאות שלי, את החיים שלי, את עצמי ואת העתיד שלי.
אני בתור הידיים של בורא עולם. אבל הכל סוגר עליך. זה לא, הדרך שלך לא הולכת שום מקום, אתה לא רואה? העולם נגדך. המערכת לא עובדת. שאלה טובה. אבל אני סומך על בורא עולם. אני נשמח, אני נשען עליו. הביטו אל אברהם אביכם. ואל שרה תחוללכם. אברהם אבינו, האבות הקדושים, כי אחד קראתי. בורא עולם ואברהם אבינו התאחד איתו. אחד. כן, הפסוק בנביא, על המילה נאמן, ישעיהו, ותקעתיו יתד במקום נאמן. כשאדם רוצה, כן, לתלות עצמו, כן, אדם מטפס על הרים, אז הוא תוקע יתד, ועם חבל הוא יורד. כל המשקל שלו תלוי על היתד הזה. או-הו, כמה הוא בודק, כמה לומדים, איך לצפוק את היתד הזה, ואיפה אפשר לשים אותו. כי אם זה נופל, נגמר הסיפור. אין פעם שנייה. ותקעתיו יתד במקום נאמן. חזק, אפשר לסמוך עליו. יש מושג בחז"ל, יש נחל איתן ונחל אכזב. מה זה נחל אכזב? פעם יש בו מים, פעם אין בו מים. נחל איתן, שתמיד יש בו מים. תמיד אתה יודע, לא משנה, אתה צמא, תבוא לשם, יהיה מים. תמיד, זה איתן. ההפך מזה זה אכזב. מאכזב. אין את זה. והיית כגן רבה וכמוצא מים אשר לא יחזבו מימיו. תמיד יהיה בו מים. הוא אף לא משקר, הוא נאמן. תמיד, יש תמיד, תמיד מים שם. אברהם אבינו נקרא איתן האזרחי. ככה נקרא אברהם אבינו. יש לו כינוי, איתן האזרחי. כל יציאת מצרים, כל יציאת מצרים עניינה להגיע למעלה הזו של האבות. סליחה, אברהם, יצחק ויעקב. זה יסודות. אנחנו עד היום, כל תפילה מתחילים. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. על זה אנחנו נשענים, זה הסיסטם, על זה נשענים. אבל טוב, זה הם, איפה אנחנו? כל יציאת מצרים יצאה לדרך כדי להגיע לזה. להגיע למצב של להגיע למעלת האבות. לשם צריכים להגיע. ובאמת הפסוקים של יציאת מצרים, ויאמן העם, וישמעו כי פקד השם את בני ישראל. מגיעים לאמונה, ויאמן, ויראו העם את השם, ויאמנו בהשם ומשה עבדו. תמיד הפסוקים, תראו, כל היציאת מצרים, הכל מתחיל באמונה ומסתיים באמונה. כל הכל, הכל זה, לשם זה כל זה מגיע. אנחנו צריכים להגיע למעלה הטוטלית הזאת, למעלה הנפלאה הזאת. זה כל יציאת מצרים, אנחנו נראה את זה יותר בעומק. ויאמר השם אל משה, מתן תורה, הנה אנוכי בא אליך באב וענן. בעבור ישמע העם בדברי עמך וגם בך יאמנו לעולם. הכל מגיע לאמונה. גם בך יאמנו לעולם. צריכים להגיע לאמונה, אבל אמונה שלי. הרמב״ם, כשהוא מדבר על, על הגלות של מצרים, על השיעבוד של מצרים, אז הרמב״ם בעצם מתאר את כל הסדר של העולם, כל מה שהיה, בלכות עבודת כוכבים, שם הרמב״ם מדבר על זה. אומר הרמב״ם, עד שערכו הימים לישראל במצרים, וחזרו ללמוד מעשיהם ולעבוד כוכבים כמותם, חוץ משבט לוי, אבל כל עם ישראל חוץ משבט לוי, נפלו לתוך הממתת שערי תומה. וכמעט קט היה העיקר ששתל אברהם נעקר. אברהם אבינו זה עץ. עץ חדש. כל העולם כולו מצד אחד, ואברהם מהעץ, מהעבר השני. ופה מתחיל כמו עולם חדש, מאברהם אבינו. באותו עיקר שנטע אברהם, עכשיו יש לו פערות, הפערות האלה נמצאים במצרים, והם לומדים ממעשיהם הרעים. הוא אומר הרמב״ם, כמעט קט, אותו עיקר שנטע אברהם, היה נעקר, גם זה היה נעקר, היה נאבד. דיברנו על זה בשיעור הקודם, והקודם קודם, זה מה שהמצרים רצו הרי. זה מה שהם רצו, לשנות את הסיסטם של הבריאה, לא בשבילנו, בשבילם. זה השיעבוד של מצרים. וחוזרים בני יעקב לטעות העולם וטעיותן. ועם ישראל היה הופך להיות כמו עוד הפעם, כמו הגויים. זאת אומרת, מה שאברהם אבינו התחיל מהפך בעולם, זה היה מתבטל. כמעט. ומאהבת השם אותנו, ומשומרו את השבועה לאברהם אבינו, עשה משה רבנו רבן של כל הנביאים ושלחו. שבורא עולם מוליד ילד קטן, מיוחד, שנולד כבר מיוחד. נולד, כל הבית מלא אורה.
ילד פלאי הילד הזה. משה רבנו, זה היה. זה ההבטחה של בורא עולם לאבות. פקוד יפקוד אלוקים אתכם. יהיה פקידה, יהיה סוף לדבר הזה. שולח את משה רבנו. זאת אומרת, כל יציאת מצרים עניינה זה שאותו עיקר שנתה אברהם, מה העיקר הזה? אמונה. אמונה. הפרשיות של מי שזוכר, ובראשית דיברנו על זה. דיברנו על זה, על אברהם, על יצחק, על יעקב, על באברהם, אבל לא היה שיעור מיוחד על זה, על העולם של אמונה. זו שאנחנו מאמינים. אנחנו חיים בתוך אמונה. זה העולם שבתורה אנחנו חיים. בשונה מהגויים. פה אנחנו חיים. זה כל מה שיש לנו. על זה אנחנו נשענים. אנחנו לא נמצאים בשום מקום אחר בעולם. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות. אנחנו אומרים את הברייתא הזאת, אנחנו אומרים אותה בליל הסדר, בהגדה של פסח. שם מביאים את הברייתא הזאת. אבל זה משנה מסכת ברכות. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות. עד שדרשה בן זומה, שנאמר למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, כל ימי חייך, ימי חייך, הימים, כל ימי חייך, הלילות. יש מצווה להגיד את קריאת שמע, את יציאת מצרים, להזכיר אותה גם ביום וגם בלילה. גם בלילה, ביום ובלילה. ביום זה היה פשוט. אבל איפה המקור להזכיר גם בלילה? אומר רבי אלעזר בן עזריה, אני כמו בן 70 שנה, ולא זכיתי. לשמוע דרשה מאיפה, עד שדרשה בן זומה, יש גם בלילה, יש מקור גם להגיד את זה בלילה. כל יום מחייך, גם הלילות. מה זה ההזכרת היציאה, קריאת שמע, היציאת מצרים ביום ובלילה, ביום ובלילה? שתי הבחנות יש כאן. ביציאת מצרים הרי מה בורא עולם מגלה? יש את הטבע כמו שאנחנו מכירים אותו, יש לו חוקיות. החוקיות היא יושבת על מקריות כזאת. אפשר לרוץ, לחצות כביש בריצה. יש סטטיסטיקה כמה אחוז בכביש נתון, בשעה נתונה, כמה אחוז תעבור בשלום, כמה אחוז זה תאונה. זה מקריות כזו. מה יקרה לאותו אחד? וואי, זה מזל היה לו. וואי, לא היה לו מזל. לא, לא יודע. זה מקריות כזו. אבל יש חוקיות. לטבע יש חוקיות שהוא חוקיות אקראית כזו. עולם מלשון העלם, לא רואים את בורא עולם בעולם. הוא מסתיר את עצמו בחוקיות כזאת קבועה. כל דבר ככה זה. ליציאת מצרים בעצם כל מה שמוכר ורגיל, משתבש. בורא עולם מוכר את כל הבריאה ועושה איתה מה שהוא רוצה, דרך משה רבינו. דם, צרדע, כינים, ערוב, דבר, שכים, ערד, הרבה. חושך, כת בחורות. חז"ל אומרים שהיה עוד הרבה מכות, זה לא רק המכות האלה. בהגדה של פסח אנחנו אומרים. כל מכה היו איתה עוד מכות, עוד מכות, עוד מכות. מניין שבמצרים היו 40 מכות, ועליהם היו 200 מכות. במצרים היו 50 מכות, ועליהם 250 מכות. היה מלא מכות, היה שם... מצרים נהפכה. חרטומים, החרטומים שהמקצוע שלהם היה לשלוט על הטבע בכוחות לא טבעיים, כביכול תחליף לבורא עולם. הם שולטים על הטבע לא, לא דרך הטבע, דרך הכוחות המאגיים שלהם. אמרו, אצבע אלוקימי. פרעה מתחיל את הסיפור, אומר, מי אלוקים אשר ישמע בקולו? לא ידעתי את השם. את ישראל לא אשלח. אני לא מצטער, אני יודע, אלוהים זה, אלוהים זה, אלוהים זה. זה אני מכיר, אצלי באנציקלופדיה, זה מה שיש. אתה אומר לי, משה רבינו, אלוקים של ישראל? לא מכיר דבר כזה, לא מכיר, אבל לא ידוע. אני לא הולך לשמוע למי שאני לא מכיר אותו. טוב, אתה לא מכיר, נעשה לך היכרות איתו. זה 10 המכות. לא היה מישהו במצרים שעבר את 10 המכות ולא. יש אלוקים. אין טבע. יש אלוקים. זאת אומרת שבעצם זה פעם אחת שבורא עולם נכנס לבריאה בצורה כזאת חזקה. ומראה שאין טבע, אין מנהגו של עולם. אין, לא לקבל שום דבר כמובן מאליו. ככה זה כי ככה זה. לא. מי אמר שברגע הבא זה יהיה ככה? מצרים הכל השתנה, הכל השתבש, הכל השתבש, הכל השתגע. בורא עולם פשוט עשה שם צחוק מהכל. אין טבע ומנהגו של עולם. הכל היה ניסים. זה מתגלה במצרים. במצרים בעצם מראים שמה שיש לך זה בכלל לא אומר שיש לך, ומה שאין לך זה בכלל לא אומר שאין לך. לסיפור הזה של המכות, המצרים נכנסו כאדונים ועם ישראל כעבדים, והם יצאו הפוך. אז מה שיש זה אין, ומה שאין זה יש. פה מתגלה המושג של אמונה. אמונה, יש לך על מה לסמוך.
הניסיון שלנו, האווילי הזה, לסדר לנו את החיים בצורה כזאת מושלמת, לדאוג לתור לפנסיה ולתוכת חיסכון ולילדים ולזה ולפה ולשם. השתדלות צריכה להיות. צריך לעשות השתדלות. אבל לא לסמוך על זה. לסמוך על בורא עולם. כמה ניסו ואין להם, וכמה לא ניסו ויש להם. אנחנו בידיים של בורא עולם, אנחנו לא בידיים של ההשתדלויות. ומצרים בעצם זה היה סטאז' כזה, כן? לקחו את עם ישראל, דיברנו שבוע שעבר, נגוף ורפו. כל מכה שמכה את המצרים, היא מרפאה את עם ישראל. נגוף ורפו. אלה מקבלים מכה, ועם ישראל לומדים איזה מוסר השכל. אלה מקבלים מכה, ועם ישראל מקבלים מוסר השכל. העולם נבנה. נבנה ומה? יש הכל. איך יש לי הכל? כי אתה עם בורא עולם. אתה פשוט איתו. אז אין יש ואין. אז במצרים בעצם מתגלות שתי תובנות. דבר ראשון, יש את הניסים מה שהיה. מה שהיה, היה. יציאת מצרים. עם ישראל יצא ממצרים. זה יציאת מצרים שהייתה. אירוע היסטורי. היה. אבל יש עוד תובנה. יש עוד תובנה מיציאת מצרים. שהיא הולכת לנו כל הזמן. שבורא עולם נוכח כל הזמן. הוא לא נסתר נעלם. הוא פה, הוא כאן. אבל אני לא רואה אותו. בסדר, אני לא רואה אותו. זה לא אומר שהוא איננו. הוא מנהל. מי אמר? הוא הראה פעם אחת. תקרא, תבין, ותבין, זהו, זה החיים. הוא נמצא, הוא נוכח. יציאת מצרים, יש בה שתי תובנות, מה היה, ומשם והלאה, מה נהיה כל הזמן. ואנחנו כל הזמן עם בורא עולם. אנחנו אומרים לחזור לדרגה של האבות, שהאבות הקדושים, לא משנה מה היה להם, לאברהם אין איפה לקבור את אשתו, ליצחק אין מים, ליעקב אין איפה לשים את האוהל. בורא עולם מבטיח להם את הארץ, לא יראו אחר מידותיו. הם נמצאים עם בורא עולם, הכל טוב, הכל מושלם, פשוט לא פחות ממושלם, פנטסטי. אבל אדוני, אין לך איפה לסקבור את אשתך, אדוני, אין לך מים לשתות, אדוני, אין לך לשים את האוהל, צריך לשלם. שאלות, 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 יש הרבה שאלות. יש הרבה שאלות. כל אחד מאיתנו יש לו שאלות. מה שהיה הוא שיהיה, לאבות היה שאלות, אבל הם לא יראו אחר מידותיו של בורא עולם. וההיסטוריה הוכיחה. בורא עולם איתם. אין עוד מישהו היום בעולם שיכול להגיד שמי היה אבא שלו, סבא, סבא, רבא, רבא, רבא שלו, ומי הייתה סבתא, רבא, רבא שלו לפני 3,500 שנה. אין עוד עם אחר בעולם. אנחנו העם היחיד שיכול להגיד, וכל הגויים יודעים שזה נכון גם. זה אנחנו. אף אחד לא ייקח לנו. אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב. אין בזה ספק, אין בזה שאלה. אנחנו הבנים שלהם. איך שרדנו? איך? נגד כל כללי ההיסטוריה. הרי אין עוד עם שניסו להשמיד, להרוג, לאבד, ומה לא עשו? השמדות רוחניות, השמדות פיזיות, הכל ניסו עלינו, הכל. לתאי גזים הכניסו אותנו, הכל, תגנו, בישלו, מה שאתם רוצים, הכל עשו. לא היה משהו מוזר שלא ניסו עלינו. ולא במקום אחד, בכל מקום, לאורך כל ההיסטוריה. אבל אנחנו היחידים שעומדים היום על השתי רגליים, אנחנו זה הבנים צאצאים של אלה שלא היו אמורים להיות. וההפך, אלה הגיבורים הגדולים ששיחקו איתנו כמו שמשחקים עם לגו, הם אינם, ואנחנו נמצאים. זה משהו שהוא לא הגיוני. כל מי שלומד היסטוריה יודע שיש היסטוריה ויש היסטוריה של עם ישראל, שזה לא לפי הכללים, זה משהו אחר. זה נושא מוזר כזה. משהו... אבל זה ברור שזה זה. ביציאת מצרים, זה שני לימודים. יש את יציאת מצרים מה שהיה, ויש את המוסר השכל מזה. אנחנו אמורים לחזור לדרגת האבות. אומר הרמב"ן, אומר לך כלל, בתא המצוות רבות, הנה מעט היות עבודת גילולים בעולם, מימי אנוש, עוד לפני המבול, היה עבודה זרה בעולם. עבודה זרה, הולכים לדרכים זרות, לא עובדים את בורא עולם. החלו הדעות להשתבש באמונה. כל מיני שיבושים קלים, קשים, אבל יש שיבושים. זה לא האמונה כמו שהיא צריכה להיות. לכן אמר במופתים למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. במכות יש כל מיני ביטויים, פסוקים. למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. בואו נאמר, אני פה, אני פה. אני לא שם והעולם פה. כן, אצל הגויים, עזר השם את הארץ, הוא ברא את העולם, הוא לא עזב, הוא שם, אנחנו פה, עושים מה שרוצים. לא, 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 אני בקרב הארץ. להורות על ההשגחה, כי לא עזב אותה למקרים. ואמר למען תדע כי להשם הארץ. יש מכות שכתוב על למען תדע כי להשם הארץ. הארץ שייכת לבורא עולם. לא רק שהוא בקרב הארץ, הוא מנהל אותה השגחה הפרטית.
יש פסוקים שכתוב שאני השם, כי להשם הארץ. זה שלי. מה שייך לנו את מה שאנחנו עשינו? אם הארץ שלו, אז הוא ברא אותה. זה כבר פסוקים שהחלק מהמכות הם באו להורות על הבריאה של העולם, שיש בורא לעולם. להורות על החידוש, כי הם שלו שבראה מאין, שבורא עולם ברא את העולם. ואמר, יש עוד פסוק, בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ. זה עוד לימוד, חלק מהמכות יראו גם את זה, תסתכלו על המכות, כל מכה אומרת משהו אחר. יש מוסר השכל, לא צריכים ללמוד. זה היה שיעור ארוך, זה התפרס על שנה. 10 מכות, וכל מכה בורא עולם נותן הסבר מה זה הולך ללמד. אין כמוני בכל הארץ, להורות על היכולת שהוא שליט בכל, אין מעכב בידו. הוא ברא את העולם. הוא נמצא בעולם, והוא מנהל את העולם. הוא ואין בלתו, אין עוד מישהו. זה לא ראש העיר ובעזרת השם. לא, זה לא ראש הממשלה ובעזרת השם. או בעזרת השם, זה הוא, רק הוא. אין עוד משהו, רק זה. ראש עיר, ראש המדינה, ראש העולם, לא משנה. זה כל הביטויים האלה, זה רק איך זה יסתדר. איך זה יהיה? איך? זה יהיה ראש העיר, זה יהיה ראש הממשלה, זה יהיה הנשיא, זה יהיה השכן, לא משנה. איך זה יהיה? זה רק איך. אבל מי מנהל? אין. אין כמוני בכל הארץ להורות על היכולת שהוא שליט בכל, אין מעכב בידו. זה לא אם הוא ירצה והשם יעזור. לא, זה רק אם השם יעזור, זה הכל, זה רק מה שיש. אין עוד משהו. זה לימוד גדול. זה קשה לנו ביומיום, כי אנחנו ביומיום, אנחנו מזבזבים את זה, אנחנו... טוב, השתדלות, אז אני גם מתקשר ואני גם מתפלל. לא, זה יעזור, זה יעזור, זה יעזור, זה יעזור. זה לא נקרא להאמין. זה אמונה שגם גויים מאמינים. כאילו, לא, לא, לא יזיק כזה. זה לא אמונה. אמונה זה רק זה. את בורא עולם אומר, צריך גם להשתדל. אתה לא כזה צדיק שאני אעשה לך בלי שתשתדל. אתה תשתדל. אז ההשתדלות עושה? לא, בורא עולם עושה. הרמב"ן אומר, ההשתדלות שקר. זה שקר. הגזרה האמת, מה שנגזר משמיים זה מה שיהיה, זה מה שיהיה. כי בכל זה היו המצרים מכחישים ומסתפקים. בכל העקרונות האלה, שהעולם נברא על ידי בורא עולם, שבורא עולם נמצא בעולם, שבורא עולם מנהל את העולם, בכל הדברים האלה המצרים התווכחו. המצרים לא הסכימו להודות בזה. אם כן, האותות והמופתים הגדולים עדים נאמנים באמונת הבורא ובתורה כולה. יציאת מצרים זה הבסיס. פה, כל האירועים האלה, אנחנו לומדים אותם וחוזרים עליהם, כל הזמן, חזור ושנו, להכניס לנו לתוך ה-DNA שלנו, לא ניתן לשינוי. אנחנו תלויים בו. הוא ברא את הכל, הוא נמצא פה, הוא נוכח, הוא משגיח, ואף אחד חוץ ממנו לא יכול לעשות שום דבר. אפילו שזה נראה לא ככה. זה נראה לא ככה. הכל זה הוא. אנחנו פשוט תלויים בו, תלויים עליו. והירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב בכל שקי, ושמי השם לא נודעתי להם, והקימותי את בריתי איתם, לתת להם את ארץ כנען. בדיוק בשביל זה, בדיוק בשביל זה, עכשיו יש יציאת מצרים, כדי שיגיעו אחרי יציאת מצרים לארץ ישראל, לארץ שהובטחה לאבות, אבל הפעם, כמו שהרבן כותב, הפעם הבנים חוזרים למעלת אבותם. אחרי הסדרת חינוך שהם עברו במצרים, כל מה שהם ראו, אלה שזכו לצאת עם מצרים, הרוב לא יצאו עם מצרים. אותו מיעוט שיצא, שזכה לצאת, יגיע למעלת האבות. עם זה הולכים להיסטוריה. עם פחות מזה, אין לנו שום עתיד. אין לנו שום עתיד. אומר המחילתא, אז ישיר משה ובני ישראל. רבי נחמיה אומר, כל המקבל עליו מצווה אחת באמונה. אנחנו עושים את כל, אנחנו צובעים על כל המתרג מצוות. אבל אדם שעושה מצווה אחת עם כל הלב, באמונה שלמה, נקי, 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 נקי. כדאי הוא שתשרה עליו רוח הקודש. הוא שווה רוח הקודש. כולם רוצים רוח הקודש, אה? מצווה אחת, אחת. אבל עד הסוף, תשווה רוח הקודש. שכן מצינו באבותינו, שבשכר שהאמינו אבותינו בהשם, זכו ושרתה עליהם רוח הקודש, ואמרו שירה. שנאמר, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת. השירה הזאת נמדרה ברוח הקודש. זה לא היה שירים של היום. זה שירה ברוח הקודש נאמרה.
וכן אתה מוצא שלא ירש אברהם אבינו העולם הזה והעולם הבא, אלא בזכות אמונה שהאמין בהשם, שנאמר והאמין בהשם, ויחשבה לו צדקה. אברהם אבינו בזכות מה כל זה הוא קיבל? אמונה, ומצאת את לבבו נאמן לפניך. וכן אתה מוצא שלא נגלו ישראל ממצרים, אלא בשכר האמונה, שנאמר ויאמן העם. הוא שלח את משה רבינו, משה רבינו אמר, הם לא יאמינו לי, הם לא יאמינו. הקדוש ברוך הוא כעס עליו, למה אתה מדבר עליהם ככה? מאמינים, בני מאמינים הם, ככה אמר לו הקדוש ברוך הוא, תיגש, אתה תראה את זה. אם הם לא יאמינו, תעשה להם אותות. אבל כתוב שויאמן העם, הם האמינו. משה רבינו נענש, קיבל צרעת, שהוא אמר, הם לא יאמינו לי. צרעת זה הלשון הרע, אמר, אתה דיברת על לשון הרע על הילדים שלי. זה מאמינים, בני מאמינים. וכן הוא אומר, אמונים נוצר השם. אדם שיש לו אמונה, זה פסוק בתהילים. הקדוש ברוך הוא שומר עליו. ויבוא גוי צדיק שומר אמונים, פסוק בישעיהו. שער זה כל בעלי אמונה נכנסים בו. טוב להודות להשם ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. עלי עשור, עלי נבל, עלי הגיון וחינור. כי שמחתני השם בפעולך ומעשה ידיך ארננו. מי גרם לבוא לידי שמחה זו? כי שמחתני השם בפועלך, איך מגיעים לשמחתני השם בפועלך? אני רוצה, כולנו רוצים שהשם ישמח אותנו. זה שכר אמונה. ואמונתך בלילות, בלילה החושך, לא רואים כלום, יש אמונה. הגלות זה הלילה. לא רואים, יש קשיים, יש צרות. אתה נשאר עם אמונה, בסוף אתה תוכל להגיד, כי שמחתני השם בפועלך. זה שכר אמונה שהאמינו אבותינו בעולם הזה שכולו לילה. בעולם הזה לא רואים בורא עולם, קשה לראות. אנחנו רואים דרך רשעים צלחה, אנחנו רואים אפילו דברים הפוכים. לפעמים בורא עולם, אתנו כזה נשיקה בלחי, מראה לנו השגחה פרטית, אנחנו לא מתחזקים בזה, מרגש אותנו מאוד. וואי, זה יופי. אבל תודו, כשקור פותחים עיתון, לא רואים את זה. רואים דרך רשעים צלחה. קשה, מאוד קשה. תאמין, תאמין. וכן יהושפט, המלך יהושפט, המלך יהודה, יצא למלחמה וניצח. וישכימו בבוקר ויצאו למדבר תקוע, ובצאתה עמד יהושפט ויאמר, שמעוני יהודה ויושבי ירושלים, האמינו בהשם אלוקיכם, ותאמנו, האמינו בנביאה והצליחו. בכתיב בנביא בירמיהו, עיניך הלא לאמונה, וצדיק באמונתו יחיה, וחבקוק, בא חבקוק במידן על אחת. וכתיב חדשים לבקרים, רבה אמונתך. וכן, אין הגלויות מתכנסות אלא בשכר אמונה. הגאולה העתידה לעתיד לבוא, מה? בזכות מה נגאל? בזכות מה נגאל? היום סגולות. בזכות מה נגאל? אין הגלויות מתכנסות אלא בשכר אמונה שנאמר, איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי. תשורי מראש אמנה, אמנה זה אמונה, והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק, והרסתיך לי באמונה, והרסתיך לי באמונה. הרסתיך זה קשר כמו נישואים, עם בורא עולם זה רק האמונה. אמונה, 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 פה הכל מתחיל. האבות הקדושים, המעלה שלהם, אברהם זכה שכל העולם נברא בשבילו, כי הוא היחיד ש... נשען על בורא עולם, אז מגיע לו העולם. זה אברהם אבינו. אנחנו הבנים שלו יוצאים ממצרים כדי לצאת ממצרים, כדי להיות שווים, להיות בנים של אברהם אבינו. אנחנו חייבים להגיע לדרגה הזו. וכל הפסוקים של יציאת מצרים זה מתחיל בעם ישראל שמאמינים, ויאמן העם, ואחרי זה ויאמינו בהשם, משה עבדו. אמונה, אמונה, אמונה. האמינו? זכו לרוח הקודש. אז יש משהו בני ישראל את השירה הזאת לאמור, ואמרו לו, שירו להשם כי גאו גאו. כשעם ישראל מגיע לים, המצרים מצד אחד, המדבר מצד אחד, חיות רעות מצד אחד, והים מצד שני, והשם נהג את הים כל הלילה ברוח קדימה זה. היה שם המצילים עם מצרים, המצילים שמו דגל שחור, השחייה מסוכנת, אסור להיכנס למים. עם של העבדים, לא יודע אם ידעו לשחות, אבל בדגל שחור לא שוחים, פחד אלוקים. כל היום, הלילה היה סוער. הכל סוגר עליהם, סגר עליהם, אין לאן ללכת, פרעה לוחץ. אז עם ישראל צועק למשה, מה יהיה? אז משה מתפלל להשם.
קורא להשם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה תצעק אליי? עכשיו זה לא זמן להתפלל. דבר אל בני ישראל וישאו. לאן ניסה? תוך הים. יש פה ילדים, תינוקים, זקנים, כיסא גלגלים. זה לא בשביל איזה ים סוער, אי אפשר להיכנס. אי אפשר להיכנס. וישאו. אומר בורא עולם, תגיד להם שאני אמרתי להיכנס לים. אבל הים טובעים בטוח. זה מוות בטוח. אולי אם פרעה יתפוס אותנו, חלק ימות, הוא חלק לא יחזור למצרים, לא יודע מה יהיה. להיכנס לים, אין ניצולים. ים סוער, תינוקים, אין פה, זה למות. כנסו לים. אם תאמינו, אם הם יאמינו, תנצלו. אם לא תאמינו, תאססו להיכנס לים, אתם לא תנצלו. יצאתם 10 מכות ממצרים, ראיתם, אמון, יש רק בורא עולם. אבל יש ים סוער. אין ים סוער. יש רק בורא עולם. כל אדם, כל מי שחי יותר מיומיים בעולם הזה, יש תקופות שהחיים שלנו זה כמו ים סוער. אתה מרגיש שהוא תובע. ניסיונות, קשיים, כזה דיכאון, ייאוש, כבר מה יהיה, מה זה? כמו יציאת מצרים, הכל סוגר. מה אתה דואג? אתה לא לבד, אבל תראה מה קורה סביבי, סביבי יום עשר. שום דבר אין כאן בשבילך, יש רק בורא עולם. אין עוד משהו. מה אתה דואג? לא יירא רע כי אתה עמדי. שבתך ומשנתך הם אין החמוני. זהו, דוד המלך, לאף אחד מאיתנו לא היה חיים יותר קשים מלדוד המלך. לא היה לו יום אחד של נחת בעולם הזה. מאז שהוא נולד עד שהוא מת. לא היה לו יום אחד של נחת. תמיד נרדף, צרות, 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 צרות. מאז שהוא הילד, מוזר הייתי לאחי, נוכרי לבני אמי. גדל בבית, אמרו זה ילד ממזר, הוא לא שייך למשפחה, צריכים בכלל להרוג אותו. אנחנו שלחו אותו שיהיה רועה צאן, שהדוב יאכל אותו, שהאריה יטרוף אותו. שברוך הוא שמר עליו. דוד המלך אומר לשאול, גם את הריב ואת הדוב יכאב דרך. הגיעו לי דובים וזה, הרבצתי להם. הוצאתי להם מהפה את הכבש. איזה חיים, ילד בן 3, יוצא לה... שוכרים אותו למדבר שימות. שלחו אותו בשביל למות. שום חז"ל, אמר, אבא שלו אמר לאחים, אל תהרגו אותו. יבוא בעל הכרם ויחלק עוצב. זה, בורא עולם, אם הוא צריך למות, הוא ימות. שערי. קמו לו אויבים בתוך ביתו. מה לא עשו לו? כל החיים שלו נרדף, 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 נרדף. בבוקר, קריאת שמה של הבוקר, היא מדברת, בבוקר זה ואמונתך, זה להגיד בבוקר חסדך. בבוקר השם מזורחת, העולם מתחדש, כולנו מתעוררים מהשינה. עולם חדש. הכל זוהר, הכל פורח, הכל מאיר. אז אנחנו באמת אומרים, יציאת מצרים, מודים על מה שהיה, על כל החסדים שהיו, שראינו. כמו שרואים את הבוקר, הכל מתחדש. בלילה לא רואים כלום. כן, אצלנו אנחנו עם האור הופכים את הלילה ליום. אבל כן, אבל כשאדם נמצא בלילה, הכל חשוך, הכל שקט, הכל... תחושה לא נעימה, בדידות כזאת, מרגישים לבד. ביום, אם יש אור והכל זה, גם אם אתה לבד, אתה לא מרגיש לבד. לא מפחדים, אבל אתה פה לבד ופה לבד. בבוקר בורא עולם מאיר פנים, אדם מרגיש מחוזק. בלילה כביכול חושך, כן? חושך זה כמו בלשון הקודש. ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. ויחסוך גם אנוכי, זה לקחת. בלילה בחושך העולם נלקח מאיתנו, אנחנו לא רואים כלום. אנחנו פתאום נשארים רק עם עצמנו לבד. העולם נלקח מאיתנו, בחושך לא רואים שום דבר. כאילו הכל, מדליקים את האור, נרגעים. המיטה, הקיר, הזה, התמונה, רואים הכל, נרגעים. צריכים את האור, אתה יודע שזה פה, לא, אתה מרגיש לבד, כי אתה לא רואה כלום. לא חסכת. חושך, חושך העולם נעלם. בחושך, בחושך אנחנו אומרים יציאת מצרים, אבל את הלימוד השני של יציאת מצרים. ואמונה כל זאת וקיים עלינו. אנחנו מאמינים, מה זה מאמינים? וקיים, זה קיים, מה זה קיים? איפה קיים? איפה קיים? חושך, צרות, אנחנו בצרות. כל זאת וקיים עלינו, ומתחילים למנות, כמו שאמרנו, מונים את כל מה שהיה במצרים. אנחנו ישראל עמו, פודנו מיד מלכים, מלכנו הגאלנו מכף כל העריצים, הכל הנפרע לנו מצרינו, והמשלם גמול לכל לבן נפשנו, העושה גדולות עד אין חקר, ניסים ונפלאות עד אין מספר, אשם נפשנו בחיים, ולא נתן למות רגלינו. אתם מבינים, אנשים יושבים, תחשבו, אנשים שומרי מצוות ישבו באושוויץ. לא ידעו אם יש להם עוד דקה לחיות. וצריכים להגיד, ואמונה כל זאת וקיים עלינו, זה קיים, כל השם לא קיים, ואין זולתו.
הם היו שווים, החיים שלהם היו שווים בעוד שפחות מזבוב. לא היה שום ערך להיות, כלום, שחתו. הוא צריך להגיד, ואמונה כל זאת וקיים, כו השם אין זוותו, ניסים, נפלאות, עד אל חקר, אסם נפשנו בחיים, איזה חיים, כולם מתים. כולם מתים. זוכר שפעם, כמו איש השפירה, זה שהשיעור, את השיעור הזה, זה גם, זה שיעור שלו, לא שלי. אתם יודעים. זאת פעם סיפר שפעם היה לו איזה יהודי אחד, שהוא קרוב משפחה רחוק שלו, שנודע לו אחרי הרבה שנים, אחרי השואה, רבי שפיר היה בארץ ישראל, היה ילד קטן בשואה. אבל היה לו קרוב משפחה באירופה, שהוא שמע שניצל, והוא המון שנים חיפש אותו. בירר, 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 בסוף, אחרי עשרות שנים, התברר לו שהוא גר לידו בבית וגן בירושלים. הם גרים אחד עד השני, לא ידעו, זה לא זה מזה, לא ידעו, כאילו. אז הוא פגש אותו ודיבר איתו, אז הוא גם עבר את המחנות, אז הוא אמר לו, אני אגיד לך מה ההבחנה בין מה שהיה שם לבין מה שקורה היום. הוא אומר, היום אדם קם בבוקר, רוצה, הולך להתפלל. אתה מורה ברחוב, מודעת אבל. אה, זה תפטר, וואי. החיים חיים. פתאום, מישהו מת. זה יציאה מהשגרה. הוא אומר, במחנות, השגרה זה מתים, מתים, מתים. כל הזמן מתים. אדם קם בבוקר. איזה בוקר, נראים אותם לפנות בוקר. היו אוכלים את 100 גרם לחם ביום, 150 גרם לחם ביום. קחו פעם פורסה, תמדדו כמה זה. כלום! פתחו את העיניים אחרי שנרדמו קצת. אני חי. אמיתי, אני חי. האירוע היה לחיות, לא למות. למות זה היה... כולם מתים. כל הזמן מתו. מתו, מתו. אנחנו לא מבינים מה זה. ברוך השם שלא נדע מהצרות האלה. העולם היה למות. ואדם צריך להיות בכזה מצב שלחיות זה אירוע, לא למות. למות זה השגרה. הלחיות זה אירוע. לא יודע אם פעם סיפרתי לכם, אבל אשתי, שתי הסבתות שלה, דבר שהוא פלאי פלאות, שתי הסבתות שלה, כבר היו בתוך תאי גזים ויצאו. כבר היו בתוך תאי גזים. הסבתא מצד האבא שלה, היא הגיעה בטרנספורט מהעיירה, והעוזרת של אחת הגרמניות הנאציות, יימח שמם וזכרם שם באושוויץ, הייתה לה עוזרת יהודיה שהייתה מאותו עיירה. והיא כל יום חיפשה ברשימות מתי מגיע הטרנספורט מהעיירה שלה כדי להציל את אימא שלה שתבוא. היא הגיעה לפני זה. כשאימא שלה הגיעה, כשהגיעה הטרנספורט מהעיירה, אז התחננה לנאצי, אמרתי, שמי, אימא שלי הגיעה עכשיו, זה עניין של כמה דקות עד שעה שמנגלה את כל הזקנים השמאלה, שולח אותם לתאי גזים, ותעשי לי טובה, את אימא שלי נרצה להציל. אז הנאצית נתנה לה, אמרה לה, בסדר, קחי פתק, כן, נשלח לשם לתאי גזים, ש... וכשהגיעו לשם היא כבר הייתה בתוך התאי גזים, כבר סגרו דלתות, היו כבר להפעיל את זה. ואז הגיעו, לא, יש מזה מהמפקדה, מבקשים להוציא את פלוני. אז פתחו את הדלת. סבתא של אשתי הייתה גם באותו טרנספורט. הם היו, נראה לי, הם היו שלוש או ארבע אחיות. היא היחידה שנראתה חולה למנגלה. אז הוא שלח אותה לתאי גזים ואת האחיות של לחיים. ועד סוף המלחמה הם לא נפגשו. ואותה הכניסו גם בתאי גזים. והיא עמדה ליד האישה, האמא שלה היא. ואז פתחו את הדלתות, והנאצים משמע אמרו, יש פה אישה זו וזו? אז היא אמרה, כן, אמרה, טוב, תצאי החוצה. אז היא תפסה את זאת שהייתה לידה, אמרה לה, בוא איתי. הוציאו אותה החוצה. אמרה לה, לא, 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 אמרו רק אחת. אמרה לו, זה הבת שלי. היא לא הייתה הבת שלה. הוציאו אותה. היא לא הייתה אמורה להיות. זה הסבתא האחת. הסבתא השנייה, זכרה לברכה, הסבתא השנייה, הם הגיעו לאושוויץ, כל המשפחה שלה שלוחה מיד לתאי גזים, כל המשפחה. נראה לי זה 12, 13 אחים עם נכדים, כולם לתאי גזים, נשארה לבד. לבד, לבד נשארה. ואז שלחו אותנו מחנות עבודה. ואז היה איזשהו מגפה במחנה העבודה איפה שהם היו, אז כל הקצת יהודים שנשארו, החזירו אותם לאושוויץ. כולם נגועים במחלות. החזירו אותם לאושוויץ, אז אמרו מי שיחיה עוד כך, אמרו, אין כבר לעבוד איתם אי אפשר, אז נשמור אותם עד שיגיע התור שלהם. במשרפות עבדו 24-7, כל הזמן, תאי גזים. יהיה חור, נכניס אותם. ואז הגיע הרגע שהיה חור, כל הבלוק פינו לתאי גזים. הכניסו אותם,
סגרו, זה היה כבר ב-1944-45, בסוף המלחמה זה היה. באו להפעיל את הגז, נגמר הגז. הנאצים, אמר, שמה, הם היו מסודרים, אבל קרה, שמיים, נגמר הגז. טוב, נגמר הגז, אז פתחו, החזירו אותם חזרה. כבר הייתה בתוך תאי גז, אם גם היא ניצלה. זאת אומרת, אשתי פעמיים לא הייתה צריכה להיות. לא מצד אמא, לא מצד אבא. אבל זה ניסים. זה ניסים שהיו שם. אבל השגרה הייתה שאנשים מתו. אנשים מתו, כל היום מתו. ואדם אומר, ואמונה כל זאת וקיים עלינו. שם נפשנו בחיים. איזה חיים? כולם מתים. אדם גוסס, צריך להגיד את זה. חיים בעולם אחד ומאמינים לגמרי בעולם אחר. זה משהו קיצוני מאוד. ולא נתן למות רגלינו. איזה לא נתן למות רגלינו? המדריכנו על במות אויבינו? איפה הם דורכים עלינו? לא אנחנו דורכים עליהם. ירם קרננו על כל שונאינו? אתם יודעים, רשב"י אומר, הלכה בידוע, עשיו שונא ליעקב. יש לנו שונא אחד בעולם, זה עשיו. אנחנו סובלים מהישמעאלים, הם גם לא אוהבים אותנו. אבל השונא זה עשיו. עשיו, בהלכה, ידוע, עשיו שונא ליעקב. וירם קרננו על כל שונאינו? איפה? הם שולטים, לא אנחנו. בתוך כל הכאוס הזה, ואמונה כל זאת, צריכים להאמין שבתוך העולם המשוגע הזה, וקיים עלינו, אנחנו מסיימים, כי פדה השם את יעקב. הוא גאה לא מיד חזק ממנו. אנחנו כבר נגאלנו. איזה נגאלנו? אנחנו בגלות. זה אמונה. בלילה כשאין כלום, אנחנו משתמשים במוסר השכל השני, במסר השני שיש לנו ביציאת מצרים. שאין עולם, יש רק בורא עולם. וזה לא משנה מה יש, מה אתה רואה, זה לא משנה. מה שאתה רואה זה לא מה שזה באמת. יש בורא לעולם. וזה ואמונה כל זאת וקיים עלינו. כי פדה השם את יעקב. כבר נגאלנו, איפה נגאלנו? הגאולה כבר נמצאת. אנחנו עוד לא ראינו אותה. אבל היא כבר נמצאת. פדה השם את יעקב. הוא גאה לא אומר חזק ממנו. אנחנו כבר אחרי הכל. זה יציאת מצרים של לילה. מי שלא אומר קריאת שמע שחרית וערבית, לא אומר מת ויציב בבוקר שחרית, ואמונה ערבית לא יצאה ידי חובתו. אנחנו קצת מנסים קצת להבין, כאילו, מה פה השינוי בנוסח? מה רוצים מאיתנו? על מה מדובר פה? זה מאוד חשוב. בלי זה לא יוצאים ידי חובה. מה? על מה אנחנו מדברים פה? זה פרשיות שלנו. כתוב אצל אברהם, קראתי את אברהם ברית לאמור, לזרחה נתתי את הארץ הזאת. ואמר השם לאברהם, הוא אומר לו, אברהם, לזרחה נתתי את הארץ הזאת. איזה נתתי? אתן. לאברהם עוד לא קיבל. מה זה נתתי? נתתי זה בעבר. מה של המקום? אמירתו של הקדוש ברוך הוא כאילו היא עשויה. אז ברוך הוא אמר, זה נמצא. אבל אני עוד לא רואה את זה. יש לך בעיה בעיניים, לא יודע. זה נמצא, ברולה אמר, זה סגור, זהו, אין פה ואין בעל מה לדבר. בלילה אנחנו מפעילים את הנקודה הזאת, אנחנו חוזרים למעלת אבותינו, הדבר השני שלמדנו ביציאת מצרים, אנחנו לא תלויים בשום דבר, לא בראש העיר, לא ראש הממשלה, לא שום דבר, לא נשיא ארצות הברית, לא נשיא רוסיה. אנחנו תלויים רק בבורא עולם. והיות שהוא הבטיח שתהיה גאולה בסוף, היא כבר קיימת. אפשר לברך עליה כאילו כבר הייתה. כי פדה השם את יעקב, הוא גאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה השם גאל ישראל. זה ברכה לבטלה, זה עוד לא היה. לא, זה כבר היה. זה קיים, זה אצלנו בכיס. זה קיים. אמירתו של הקדוש ברוך הוא, כאילו היא עשויה. שירה תמיד זה ביטוי, יש 10 שירות שנאמרו בעולם. שירה תמיד, כן, שיר זה מראה על עיגול. כן, פרה יוצאת, כן, במה יוצאת, בשיר שלה. שיר זה כמו, שרשרת כזאת, עגולה. או יש באלו מציאות גם כן, שיש מטבעות שמסודרות כשיר. צורה של עיגול. שירה זה מדבר על שיר, שירה כשסוגרים מעגל. סגירת מעגל. שירה הראשונה, אדם הראשון אמר אותה כשנכנס. מזמור שיר ליום השבת. יום השישי, והגיע השבת. שבת בראשית, השבת הראשונה. זה היה בית תשרי. היה שבת. אז הוא אמר שירה. למה? ברגע שהכל הסתדר ובאה השבת, באה המנוחה, נסגר מעגל, זה שמחה, זה יוצא בשיר.
איפה אנחנו פוגשים שסגירות מעגל? אמרתי לכם את זה פעם. סגירות מעגל תמיד משמחות אותנו. זה מייצר שמחה. אתה יושב בקופת חולים, יושב ליד איזה מישהו. אנשי עמום. מאיפה? שמה. מעניין שם איזה בן דוד שלישי. מי, מי? זה. מה אתה מדבר? אחותו למדה עם אחותי ביסודי. מה אתה סך? אני לא מאמין. אנחנו מתרגשים גם. בן דוד שלישי, אחות שלו, עם האחות, לא. פעם לא הכרנו, גם לא נכיר הלאה. מה עכשיו? מה? לשמחה מה זו עושה? כי אתה יושב עם בן אדם שאתה חושב שאתה לא קשור אליו, ופתאום יש איזשהו קשר. רחוק, רחוק. זה מרגש אותנו. אנחנו מתרגשים. סגירת מעגל תמיד משמחת. זה השמחה של נישואים, סגירת מעגל. זה השמחה בהולדה של ילד. ילד הוא ילדה, כן? במחילה מהספרדים. גם ילדה צריכים לשמוח. אתה ילדה, שעה טובה. מה? והיו לבשר אחד. הילד הזה זה חיבור של אבא ואמא. זה ילד שמסתובב פה לך שתי רגליים, שזה גם אבא, גם אמא. אחד. זה סגירת מעגל. שמחה גדולה, מברכים על זה. שהחיינו, הטובה, מתים, מברכים על זה. שמחה גדולה. סגירות מעגל תמיד הן מאוד משמחות. עושות שמחה, עושות שמחה. בקריאת ים סוף, כשהם ראו את המצרים, טובעים בים. יש לשון כל כך יפה על הסגירת מעגל, את זה גם במדרש. כשבורא עולם ברא את העולם, אז בשבת, רבי חמא בר חנינא אמר, אמר הקדוש ברוך הוא לעולם, לעולמו, עולמי עולמי, הלוואי תהא מעלת חן לפניי בכל עת, כשם שאלת חן לפניי בשעה זו, כשהבריאה הוא שלמה, כשהכל מושלם ויפה. סגירת מעגל, שמחה. מזמור שיר ליום השבת, אדם הראשון אומר שירה. בקריאת ים סוף, זה סגירת מעגל. חוזרים למעלת האבות, המשעבדים נאבדים. הכל מסתדר, כל העולם חזר למה שהוא צריך להיות. עם ישראל חזר למעלה שלו. אז נבלו אלפי אדום, כולם נבעלים, כולם עכשיו, עם ישראל, לפני רגע עם של העבדים. במצרים כתוב שבמכת בכורות אפילו הבכור השפחה שהיה בשביה, גם הוא נהרג. מה היו? כי גם הם שעבדו את עם ישראל. עם ישראל היה שם בתחתית של התחתית של התחתית של התחתית. כולם דרכו עלינו. פתאום עם ישראל, פתאום כולם מפחדים איתנו. אלה מואב, כולם רועדים, אלה מואב זה החזקים של מואב. חזה מורד, נמוגו כולו שבכנן, היו גיבורים, פחד גדול מעם ישראל. העולם חזר, פתאום אברהם אבינו שנרדף, אברהם, יצחק, יעקב, הבנים שלו שנופלים תוך מצרים, פתאום הכל נסגר, הכל פורץ את השירה. נסגר מעגל, עם ישראל חזר למעלת האבות, נדבק לבורא עולם, הכל חזר למה שהיה, שירה. אומר הרמב"ן שמה, ומן הניסים המפורסמים, אדם מודה בניסים הנסתרים. זה רמב"ן שאנחנו חוזרים עליו כל שנה, לפחות פעם אחת. כשהם ראו ביציאת מצרים את כל הניסים הגלויים האלה, מה זה בעצם גילה להם? שאין טבע. אין טבע. ומן הניסים המפורסמים, אדם מודה בניסים הנסתרים שהם יסוד התורה כולה. כשהשמש זורחת כל בוקר במזרח, אנחנו לא מתפעלים. אבל אם מחר בבוקר השמש פתאום תזרח במערב, פתאום מהים תצא השמש. זה כותרות, זה מבזקים, זה כל מראות, כל ערוצי התקשורת, זה פותח מהדורות. השמש יצא מהים, צד מערב, מה קרה, השתגע? פלא, נס, כן, סופרלטיבי מקור העם, פה עד לאפריקה יהיה. לבורא עולם להוציא את השמש מצד מזרח או מצד מערב, זה אותו דבר בשבילו. זה לא מתפעלים, מזה מתפעלים, זה נס. אומר הרמב"ן, ברגע שבורא עולם עושה פעם אחת שינוי של הטבע, אז אתה רואה שגם מה שכל יום קורה, זה גם נס. אם הוא מפעיל את זה, הוא מפעיל את זה, רק הוא עושה את זה תמיד מצד מזרח. פעם אחת לשנות, עשה מצד... שמש בגבעון דום, וירח בעמק הילון, עצר את הבריאה. ואז מה רואים? שמי שמזיז את הבריאה כל יום, זה בורא עולם. ומן הניסים המפורסמים, אדם מודה בניסים הנסתרים שהם יסוד התורה כולה. שאתה חי בתוך העולם כל הזמן, לא לראות טבע. שאין לאדם חלק בתורת משה רבינו. עד שנאמין בכל דברינו ומקרינו, שכולם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם.
אדם לוקח, כן, הולך לברז, פותח את המים, מוזג כוס ושותה, וואו, כמה ניסים היה פה. איזה נס, זה ברז, עירייה, נכנס מים, לכוס, כוס פלסטיק, אני קניתי אותה. במקרה, היא לא הגיעה לבד. אם אתה לא מאמין שכל מה שקרה לך עכשיו זה נס, אין לך חלק בתורת משה. אתה לא מבין את העולם בכלל. למה יש איזה חוזה בינך לבין הכוס פלסטיק, שהיא תישאר פלסטיק גם בדקה הבאה? למה יש איזה חוזה שהלב שלך ימשיך לפעום עד שתרצה ללגום אחרי הברכה? מישהו יבטיח לך משהו? כן, החוק הטבעי הזה, הפלא הזה, שאתה פותח את הברז והמים לא עפים לתקרה, אלא יורדים לכוס, קוראים לזה כוח המשיכה. את הכוח הזה אף אחד לא ראה. אין לנו הסכם, אז אומרים שיש כוח מגנטי, כדור הארץ בפנים, שהוא מושך. אין לנו חוזה עם כדור הארץ שזה גם יקרה ברגע הבא. פתאום יבאס לא לעשות את זה. אנחנו נהיה כמו אסטרונאוטים, נחפש טיפות בחלל. אתם יודעים כמה ניסים קורה בשביל לשתות כוס מים? אומר הרמב"ן, אם אתה לא מבין שכל מה שסביבך אין טבע בכלל. אומר, אין לך חלק בתורת משה רבינו. עד שנאמין בכל דברינו ומקרינו שכולם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם. זה יציאת מצרים. ועם המסר הזה נעמדים בהר סיני, והדיבר הראשון, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. אנוכי השם אלוקיך, אין עוד משהו חוץ מזה. הדיבר השני, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אנוכי השם אלוקיך, לא אנוכי, כן, בורא עולם. אשר הוצאתיך מבית עבדים, אתה ראית, אתה ראית. איננו ראו ולא זר. אתם ראיתם, אין טבע. בורא עולם הכל, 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 הכל. אז בבוקר, ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן, אז אנחנו מתחברים, הכל מתגלה, הכל פתוח. אדם קם בבוקר, הציפורים מצייצות, פתאום הוא תופס את זה כאיזה משהו חדש, נעים כזה, יש התחדשות בבריאה בבוקר. אני אגיד לכם סוד, הציפורים מצייצות גם בצהריים וגם בערב. כשאני החושר הן משתתקות. אבל תמיד תראו בתיאורים, כן? קרני שמש, זוהרות, העירו את פני השתחלת, ציפורי שיר מצייצות. תמיד זה תיאורים על הבוקר, לא בצהריים, לא לפני השקיעה. בבוקר הבריאה משוררת. כל מי שקם ויוצא החוצה ולרגע מתרכז במה שהוא רואה, הוא מרגיש את ההתחדשות, את המחדש בטובו, בכל יום תמיד מעשה בראשית. כאילו משהו חדש, יום חדש הגיע. אחרי צהריים כבר היום כזה משומש. כשבורא עולם סוגר את השלטר והשמש נכבד בכלל, נראה לנו העולם הולך לאבדון. בבוקר הכל חדש, יש איזה משהו מחודש בבריאה. שמים אוויר, הוא נראה כזה טרי, משהו, תחושה של חידוש בבוקר. בבוקר אנחנו, אנוכי השם לוקח, שרוציתי, אני השם לוקחים שרוציתי אתכם מארץ מצרים. ויציב ונכון וקיים, מדברים על מה שהיה. ואז אנחנו מבקשים שגם זה מה שיהיה. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, עובדכן אומך יהודה וישראל. אנחנו חווים את ההתחדשות ומבקשים את ההלאה, רוצים הלאה. בלילה אין לי כלום. אמא, לאיזה פחד. שום פחד ואמונה, כל זאת וקיים עלינו, כמו השם לוקחים ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו, הפודינו מיד מלכים, והרים קרנו על כל שונאינו, אבל בארצות הברית יש ג'ו ביידן, מי הוא בכלל? על כל שונאינו. אנחנו, פדה השם את יעקב, זה אצלנו בכיס, מה אתה דואג? הגאולה אצלנו, בורא עולם הבטיח, הוא הבטיח. אמירתו כאילו היא עשויה, כאילו היא עשויה, זה חתום. על צ'ק שאני חותם אי אפשר לסמוך, בורא עולם חותם על צ'ק, אפשר לישון בלילה בשקט. יש כיסוי. מה אתה דואג? מה יש לי דואג? זה יציאת מצרים של לילה. אספר לכם חז"ל. זה גמרא מסכת בבא בתרא. ישב, אני מתרגם את זה מארמית, ישב רבי יוחנן והיה דורש. עתיד הקדוש ברוך הוא להביא אבנים טובות ומרגליות שהן 30 על 30. 30 אמה, 30 אמה, כן? תחשבו, יהלום גודל 30 אמה, 30 אמה, קוביה כזאת ענקית. זה בערך שיעור חזוני, זה כמעט 15 מטר על 15 מטר. חיים לא יותר קטן. בכסף מחמירים, חזוני שרוצים, גדול. וחוקק בהם 10 על 20, עושה בפנים כזה חור, ומעמידם בשערי ירושלים, מזה יהיה השער לירושלים. נכנס לו שער, משקוף מיהלום. אבנים טובות ומרגליות. לגלג עליו אותו תלמיד.
היה תלמיד אחד שם לגלג. עכשיו תבינו, זה לא תלמיד אצלנו, זה תלמיד אצל רבי יוחנן. זה לא ילדים קטנים. למה הוא לגלג? הוא אמר, אשתה כביעת הדציץ, אמר לו, לא משכחינן. אמר לו, היום אומר לו, יש עופות קטנים, ציבורים קטנות, שהביצה שלהם, מטילות ביצה, היא כזו פיצית קטנה. יעלום בכזה גודל אין היום. איך יעלומים בכזה גודל? אין דברים כאלה בעולם, אין. אין דבר כזה בעולם. לימים, הפליגה ספינתו בים. אותו תלמיד, היה לו איזה שליחות, נסע בספינה. וראה מלאכי השרת שיושבים ומנסרים אבנים טובות ומרגליות שהם 30 על 30, וחקוק בהם 10 ברום 20. עכשיו תבינו, תבינו מי זה התלמיד הזה? זה תלמיד שרואה מראות שאנחנו לא נראה. אם אני אספר לכם שאני פה בחוץ, ראיתי קודם מלאך, קודי אחורים באבנים יפות, אז אתם אומרים, כל הכבוד לי ולזקן היפה שלי, מתקשרים לאמבולנס שיבוא ייקחו אותי. נכון? אומרים, זה התחרפן, שתגיע נפל על הזה, רואה מלאכים. הם ראו, זה היה דורות ש... אז הוא שואל את המלאכים, אמר להם, זה למה? מה זה הדבר הזה? הוא שאל את המלאכים. והם ענו לו. יש את הסיפור המפורסם, כן, אני נראה לי זה הרב אלה, לופיאן אני חושב, היה משגיח בכפר חסידים. הוא למד בכלם. וכשהוא היה צעיר, הוא בא לחופץ חיים. כשהוא נכנס לחופץ חיים, כשהוא בא, אז יצא, זה הלילה, יצא מהבית איזה יהודי מבוגר, יצא מהבית, אז הרב אלה בא, אמר לו שלום, שלום. והוא אמר, שלום. ואז הוא נכנס לחופץ חיים, והוא שאל את החופץ חיים, מי זה היה זה שהיה כאן מקודם? אז החופץ חיים אמר לו, מה, אתה ראית אותו? אז אמר לו, כן, מה, אתה דיברת איתו? אמר לו, כן, אמרתי לו שלום. אמר, והוא ענה לך? אמר לי, כן, הוא גם אמר לי שלום. החופץ חיים התפלא מאוד, ולא אמר לו מי זה היה. לימים, הגר הרב, לא הזה, לא האבא שלו, 3 או 4 אחורה. מישהו ביקש לנו ברכה, אז הוא אמר לו, תלך לרבי ללופיאן. הוא ראה את אליהו הנביא ודיבר איתו. אז הוא יכול לברך אותך. אז הוא הלך אליו, הוא אמר לו שהרבי נוצא ברכה. אז הוא אמר לו, אתה בא אליי, אתה חסיד גור, יש לך רבי צדיק, תלך אליו. הוא אמר, לא, הוא אמר שאני אבוא אליך, כי אתה ראית את אליהו הנביא ודיברת איתו. אז הוא אמר לו, תלך לרבא שלך, והוא ייתן לך ברכה, כי אם הוא יודע שאני דיברתי עם אליהו הנביא, הוא גם שווה לברך. תחזור אליו, שהוא יברך אותך. אמרו לו המלאכים, כן, עתיד הקדוש ברוך הוא להעמידם בשערי ירושלים. זה אנחנו עושים, זה מכינים את המשקופים לירושלים. אתם מבינים, זה היה תלמיד צדיק גדול, שהוא רואה ברוח הקודש דברים, והוא שווה שיחה עם מלאכים. ושהם גם יענו לו. זה לא פשוט. אתה לקמד רבי יוחנן. חזר לפני רבי יוחנן. אמר לו לרבי יוחנן, דרוש רבי, לך נאה לדרוש. כאשר אמרת, כן ראיתי. אתה אמרת את זה הרי בשיעור, אמר לו, אני ראיתי במו עיניי, ראיתי את זה. עכשיו תראו מה רבי יוחנן ענה לו, ותראו מה שקרה. אמר לו, ריקה, ריק, אתה ריק. זה אחד שרואה רוח הקודש מדבר עם מלאכים והם עוד עונים לו. אמר לו, אתה ריק, ריקה. אלמלא ראית לא האמנת? מלגלג על דברי חכמים אתה. נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות. מסתכל עליו בקפידה. נעשה גל של עצמות. על מה? כשהוא לגלג עליו בהתחלה, אמר, הרב, אין דברים כאלה, היום אין יעלומים בגודל של ביצה של ציפור דרורן. אתה אומר לי, יעלומים גדולים. הוא מההתחלה לא האמין. הוא לא הרג אותו. הוא אמר, טוב, הוא חושב שאין דברים כאלה בעולם. אבל אחרי שהוא רואה, אז הוא כן מאמין? רגע, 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 רגע. כאילו, אתה רק מאמין מה שאתה רואה? אתה לא מסוגל להאמין בלי שאתה רואה? אם לי היה מישהו המראה כאלה יעלומים גדולים, אתה אומר, אני יש לי כנראה איזה פאטה מורגנה, אני לא רואה טוב. שפשף את העיניים, עצבות את עצמי, אני ער, אני ישן. אני הולך לרופא עיניים למחרת, ושמע, אני רואה דברים קטנים, כמו גדול. מה קרה? לא, משהו פה לא בסדר. אין דברים כאלה.
אין דברים כאלה. אני לא הייתי מאמין. כשהוא ראה, הוא האמין. אז אמר לו, אתה לא מאמין? רק אם אתה רואה? זה לא אמונה. קפיד עליו. אתם מבינים מה זה אמונה? מה זה כוח של אמונה? פרעה צועק. אומר, ראו כי ראה נגד פניכם. לא כן, לכו נא הגברים, כי אותה אתם מבקשים. והיגרש אתם מפני פרעה. פרעה אומר, אתה לוקח את העם המשכנים האלה, אתה רוצה להוציא אותם, ואומר לך למשה רבנו ולאהרון. אתם רוצים להוציא אותם ממצרים? ראו כי ראה נגד פניכם, הראה להם כוכב של דם, אמר להם, אתם הולכים לאסון. אתה לוקח את כולם לטבח, להרוג אותם. רחמנות על המסכנים האלה, לאן אתה לוקח אותם? אנשים תמימים, אתה רב עם זקן ארוך, אתה משגע אותם. הכוכבים אצלהם זה היה מדע מדויק. ראו כי ראה, יש כוכב שנקרא ראה, נגד פניכם. פרעה אומר, ויש מדענים, ישבו שם, הם ידעו, אצלהם אסטרולוגיה זה היה מדע מדויק. והם צדקו, ראה נגד פניכם. אז זה היה דם מילה, לא משנה כבר זה היה, איפה זה התקיים. אבל היה. ועם ישראל לא שומע על התחזיות, לא שומע על המדענים. הוא שומע על הרבנים. צריכים לזכור, הרוב לא שומעו. זה אלה שמתו מכת חושך, כמו שדיברנו. הרוב לא. 20%, 2%, כמה יצאו מעטים. הלוך וקראת באוזני ירושלים, כך אומר הנביא ירמיהו, הקדוש ברוך אומר לנביא ירמיהו, הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור, כה אמר השם, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אני זוכר לכם את החסד, איזה חסד, שיצאו למדבר. פרעה אומר, ראו כי ראה נגד פניכם, המדענים אומרים, זה יהיה אסון לצאת למדבר. כשהם יצאו, הם ראו חיות רעות, מדבר, פרעה רודף אחריהם, הים, דגל שחור. כנסו למים. זה למות. זה למות, לא לחיות. שהידים. הולכים על בורא עולם. עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. אמונה מוחלטת. אנחנו הצאצאים שלהם. לשם צריכים להגיע. אם נגיע לשם, הגאולה כבר פה. הגאולה קיימת. לא צריכים להמציא אותה. רק אנחנו צריכים לחזור למעלת אבותינו. אנחנו רואים את זה בקדושת כתר. והוא יושיינו ויגלנו שנית וישמענו ברחמיו שנית. לעיני כל חי לאמור, הנגאלתי אתכם אחרית כראשית להיות לכם לאלוקים. הגאולה האחרונה היא תהיה כמו הגאולה הראשונה. הגאולות האחרות שהוא באמצע היה ניסים פה, ניסים שם, יותר גלויים, פחות גלויים. אבל אף פעם לא היה חזרה על מה שקרה ביציאת מצרים. זה היה הפקה פנטסטית של פעם בחיים, פעם בהיסטוריה. יש עוד פעם. איפה? כשעבר המשיח. זה יהיה כמו זה. לשם זה חותר. אנחנו צריכים אמונה. זה כל הפרשיות של יציאת מצרים. אנחנו צריכים כל יום, כל יום, כל יום, קריאת שמע, להזכיר, בוקר ערב, בוקר ערב. פעם בשנה עושים איזה לילה שלם. הפינאלה של יציאת מצרים זה קריאת ים סוף. קריאת ים סוף. בתקריאת ים סוף, אחרי כל הניסים שהיה, אבל כל מה שהמצרים עדיין היו קיימים, אז יש משה ובני עשרה שירה להשים כי גאוגה, סוס ורוחבו, רמה בים. הם עוד לא ראו את בורא עולם כנוכח. המצרים עוד פה, יש הרבה ניסים. בורא עולם הוא כאילו עוד בדרגה שהוא נסתר עוד. הוא רמה בים, לא אתה, הוא. אבל בכל התחילה של אז ישיר, זוכרים, התחלנו בזה. אז ישיר מתחיל בלשון נסתר. נטיטה, הכל זה הוא, הוא, הוא. אבל ברגע שהתהומות יחסיומו ירדו במצלות כמו אבן, ברגע שמצרים, כל אלה שכפרו בכל הדבר הגדול הזה של האמונה של עם ישראל, כשהמשעבד שלקח את עם ישראל ואיתה אותו מהדרך, ברגע שהם נקברו בתוך הים, תאומות יחסיום ירדו במצלות כמו אבן. ברגע, המסך ירד, עכשיו הכל ברור. מכאן והלאה, הכל פתוח. ימינך השם נדרי בכוח. אתם מדברים בעולם כאילו הוא פה, מדברים אליו. לא אודותיו, אלא אליו. אל החלק הגלוי שבו. הדבר הרע שהיה, שהסתיר את אור השמש, מצרים, טבע. זה הפסוק שמפריד, שמחסה.
זה הסיום של יציאת מצרים. שעם ישראל מגיע לדרגה שכאילו מדברים בורא עולם, כן, ראתה שבחה על הים, ראתה מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. זה כאן נמצא, זה כלי והנבאו. הצביעו, זה הנה, הנה, הנה פה, הנה. אתה רואה, רואה, כולם רואים. אנחנו בעזרת השם שנזכה, אנחנו אומרים בתפילה, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. אם הייתי מוריד מהמילים, מהפסוק, המשפט הזה, את המילה עינינו, ותחזנה בשובך לציון, ונחזה בשובך לציון ברחמים. מה זה ותחזנה עינינו? חיזיון זה כמו חלום. החיזיון כבר קיים. זה לא צריך להתפלל. זה כבר אמרנו, ואמונה, כל זאת, וקיים עלינו, כי פדה השם את יעקב, הוא גאלו מאוד חזק ממנו. זה נגמר כבר, הכל סגור. הסיפור כבר הגיע כבר לסוף, הסוף כבר כתוב. אנחנו בדפים עוד לא הגענו, אבל זה כבר כתוב, הסיפור כבר סגור, אין פה מה לפתוח. לא יהיה משהו אחר. פדה השם את יעקב, הוא גאלו מאוד חזק, ואמונה, כל זאת וקיים עלינו. אנחנו רק מבקשים גם לראות את זה בעיניים. ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. זה מה שאנחנו מבקשים. כי לחזות, זה כבר נהיה, זה כבר יש את זה. באמון זה כבר קיים. ברור למבטיח, זה כבר נמצא. זה כבר נמצא, זה קיים, זה סגור, אין פה מה לדאוג. זה בטוח, סגור. אנחנו רוצים להיות רק כבר גם לראות את זה סוף סוף. להיות שם, לראות את זה. ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. בעזרת השם במהרה בימינו אמן.